אופן הכנת הבצק, שמתי קערת מיקסר עם וו גיטרה. אני לוקחת 270 גרם חמאה, 100, וזה 70 גרם, 270 סך הכל. אני לוקחת כאבקת סוכר, אני צריכה 170 גרם, אז בינתיים כוס אחת, אני תקף עם דוד. כוס ושלושת רבעי אבקת סוכר. עכשיו תמצית וניל, למי שיש שישים תמצית וניל, למי שאין יש גם את המחית וניל, אז אני שמה טיפה קטנה מחית וניל, לא צריך הרבה, זה דומיננטי. מלח, אני שמה כרבע כפית של מלח, רבע כפית של מלח. אני שמה גם קליפת תפוז מגורדת, נותן טעם זה נותן טעם וארומה נפלאים. אני מתחילה להרבב על מהירות נמוכה. אני לא מקציפה, אני רק רוצה שהחמאה תהיה ללא גושים. הנה, זה הזמן לעצור אותה. החמאה כרגע בסדר. עכשיו, מה שאני מוסיפה זה שליש של שמנת מתוקה. אני מוסיפה גם שני ביצים. ביצה אחת, רגע, יש פה קליפה, עוד ביצה, אני מערבבת מעט, סך הכל שתי ביצים. אני מגרדת את השוליים. עוד טיפה תרבוב קטנה, זהו. עכשיו יש לי כאן כ-400 גרם קמח מנופה, אני ניפיתי אותו. עכשיו אני אוסיף פנימה, אבל זה יצא לי משהו כמו 4 כוסות כאלה חד פעמיות של קמח. עדיף שתשקלו את כל החומרים, שזה ככה זה יותר מדויק, כי יש לפעמים הבדלים בין הלחויות של הקמח. אז אני מוסיפה את כל כמות הקמח. אני מערבבת רק עד שהבצק נאסף לי. עדיין לא, אני פשוט רוצה... לא. זהו, הבצק נאסף לי לכדור. עכשיו אני מורידה אותו על נייר אפייה או ניילון נצמד.
הורדתי את הבצק שלנו למשטח עבודה. אני רוצה לקחת ממנו שליש בצק. אני משאירה לי בצד בינתיים. תכף אני אעבוד איתו. את הבצק הזה אני יוצרת לו כמעין מלבן. מקרר משהו כמו שעה, שעתיים, עד שהוא נוח לעבודה. חייבים קירור. בינתיים, מה שאני עושה, אני לוקחת את הבצק שהשארתי, או על משטח עבודה, או על נייר אפייה, מה שיש לכם. אני מניחה את הבצק שלי. אני לוקחת כשתי כפות של קקאו. ואני לשה את הבצק. אני רוצה שהבצק שלי יהפוך לי לבצק חום. זהו, הבצק שלי מוכן. מה שאני עושה, אני כמובן גם אותו אני עוטפת עם ניילון נצמד. משטחת אותו למלבן, למלבן של משהו כמו 2 סנטימטר. זהו, אני פשוט מקררת את שני הבצקים משהו שעה, שעתיים, שלוש, עד שהם יותר קשים ונוחים לעבודה. הוצאתי את הבצק החום מהמקרר, אני חותכת אותו ככה לרצועות, אפשר גם לחצי. אני פשוט מגלגלת לצורות של כמו כתמים כאלה של נמר, של זברה. אני מסיימת כל מיני אורכים לעשות, ארוכים, קצרים, מה ש נראה לכם לפי הדמיון. הבצק הזה, להכניס אותו טיפה לקירור ואחר כך להמשיך עם הבצק הלבן. תכף אני אראה לכם. מה שאני עושה עכשיו, מניחה את הבצק על נייר אפייה, מכסה עם נייר אפייה, מי שרוצה יכול על שולחן מקומח, ואני מרדדת אותו. אני צריכה לרדד לעובי של משהו כמו 3 סנטימטר. תכף נראה. אחר שרידדנו את הבצק לעובי של משהו כמו 2 סנטימטר, אפשר כמובן על משטח מקומח. אני מניחה בצורה כזאת את כל הנקניקים שהכנו. אפשר בכל מיני צורות, קצת עקום. אנחנו רוצים ליצור מין פסים של זברה, של נמר. ייתכן שישאר לכם גם בצק חום. גם ממנו, אם נשאר לכם, ניתן ליצור אוזני המן. לא לזרוק אם נשאר.
ככה. זהו, מה שאני עושה, אני מכסה עם הנייר אפייה. ועכשיו אני מרדדת את הכל, מטמיעה את הבצק החום בתוך הבצק הלבן. לאחר שהטמעתי אפשר לפזר קצת קמח. אפשר לפזר קצת קמח לאחר שהטמעתי, ואני מרדדת משהו כמו לעובי של 4-5 מילימטר. אחרי שרידדנו את הבצק לעובי של משהו כמו 4-5 מילימטר, זה הבצק שלנו. אני לוקחת את הנייר אפייה, עכשיו אני רוצה שזה יהיה כלפי מטה. אם הנייר קצת מקומח זה יקל על העבודה, אני פשוט הופכת אותו. אני רוצה שהחלק החלק יהיה לי למטה כרגע. עכשיו, אני לוקחת מה שיש לכם בבית בקוטר משהו כמו 4 סנטימטר, ואני מתחילה איזה מכסה או איזה פקק, אפילו מיקד, ואני מתחילה ליצור אוזני המן בצורה הזו. מה שאני עושה כעת, אני אראה לכם, אני לוקח את הבצק, לשים אותו בקירור לאחר שאנחנו רידדנו אותו, כי יהיה לכם מאוד קשה לעבוד איתו כשהוא חם. הבצק בינתיים מתחמם, יהיה לכם מאוד מאוד קשה, אז לשים בקירור לפני העבודה. כפית אחת של ממרח נוטלה, ואני פשוט סוגרת אותו. אני רוצה שהמלית שלי תבצבץ החוצה. אני סוגרת מהדקת היטב בצורה הזו. זה אוזן המן שלנו. כפית של מלית. ואני סוגרת מארבע כיוונים. מהדקת היטב שזה לא יפתח, וזהו, יש לנו אוזני המן מנומרות יפהפיות. אפייה על 160 מעלות חום בינוני, משהו כמו עד 20 דקות. אם יש צורך יותר אז יותר, הם צריכים להזיב אבל לא להישרף. זהו.